שלום כולם, אני בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-16 ל-23 בפברואר 2019. אני פה עם ג'ורג'ה שמתלטפת עליי, ואני מאוד מבסוט מזה, כי היא נעלמה ביום שישי האחרון. מצאתי אותה רק ביום רביעי בערב, כמעט שבוע אחרי, במשקל נוצה, לא הרבה יותר ממה שהיא הייתה קודם, אבל היא בריאה ושלמה, והיא פה דוחקת את אפה. היא? שלום ג'ורג'ה. מעניינים. יש לנו זנב. אז איך היה לכם השבוע האחרון? האם אתם מרגישים את החדש בחייכם? האם אתם מאפשרים לעצמכם להשתנות? האם אתם מוצאים את אותנטיות רבה יותר, ייחודיות רבה יותר? האם אתם מרשים לעצמכם לצאת מהקונבנציונלי ומהמיינסטרים? האם אתם מעיזים ללכת בדרך שהיא נכונה לכם, ולאו דווקא לשכנים, שהיא אמיתית יותר לכם, שהיא עמוקה יותר, שהיא מתקדמת יותר, שהיא חלק ממה שאתם יודעים שאתם צריכים להביא לעולם שלכם כדי לקדם אותו, ולקדם את עצמכם, ולקדם את האנשים שמסביבכם. האם אתם עושים את זה בצורה שהיא טראומטית לאחרים, או האם אתם עושים את זה בצורה שמובילה אחרים? ובאמת אין פה יציבות, יש פה לא מעט אינטנסיביות, יש פה לא מעט מהירות, האצה קדימה, אבל יש פה אפשרות לשדרוג גדול. הזמן הזה הופך יותר ויותר אינטנסיבי עד שאנחנו מגיעים אל ה-19 לחודש, לסופרמון, הירח יהיה קרוב במיוחד לכדור הארץ. הירח משפיע על הרגש, הירח משפיע על הדרמה שיש מסביב הרבה פעמים, ועל האפשרות שלנו לעשות תהליכים של עיכול רגשי, של גדילה רגשית, של מציאה של זהות אישית ופנימית. הירח הזה יהיה באפס מעלות בתולה, והוא יהיה במשולש רחב גם לצדק וגם למאדים ואורנוס. מה שנוצר בשמיים, משולש יפה, תואר שמסוגל בעצם להוציא אותנו מתוך מי שהיינו בטוחים שאנחנו, ולהביא אותנו אל עבר מי שאנחנו אמורים להיות. יש פה את האנרגיה שמאדים אורנוס מכניסים אל הירח הזה. יש פה את הרחבת הדעת, החוכמה והמזל שיופיטר מכניס אל הירח הזה. ויש פה את האיכותיות, את התיקון, את ההשבחה, את התחזוק, את השירות שמביאה איתה בתולה, באפס מעלות בתולה, שהירח הזה נתקיים בו. בהחלט ירח חזק בשביל תהליכים של טרנספורמציה אישית ושבטית, משפחתית, קבוצתית, מינית. כמה עבודה אנחנו יכולים לעשות עם המיניות שלנו עכשיו, וכמה אנחנו מבינים תהליכים פנימיים עכשיו. כמה מתבהרים לנו כל מיני קומפלקסים לגבי ההתנהלות שלנו בעבר עכשיו. זה לא מספיק להבין את זה. אנחנו צריכים לגעת באדמה, אנחנו צריכים לעשות שינויים פה, על פני השטח, שבעצם יבטאו את השוני שיש לנו בהבנה. אחרת, הדברים האלה יתפוגגו, הם לא יחזיקו במציאות. אז זה באמת זמן שחשוב לקחת אותו קדימה, אבל כשאנחנו לוקחים אותו קדימה, פליז אל תהיו קריזיונרים, פליז אל תהיו חסרי סבלנות, גם לאלו שמסביבכן. בואו נעשה את זה יותר חכם מבעבר, ויותר טוב מבעבר. אז האנרגיה הזאת באמת יכולה להיות מאוד אינטנסיבית עד ה-19, אבל גם מאוד טובה. ואז ב-19 קורה משהו בשמיים ככה ש מדבר יותר על חיבור, על התחברות אל משהו שהוא אולי קדום יותר. לפני השכל, לפני המילים, לפני הרעיונות, הוא היה שם כבר. והוא היה שם לפני שהכל הלך והסתבך, והוא יהיה שם גם אחרי. משהו נצחי ולא קשור בזמן ומקום, שהוא מחוץ לזמן מרחב בכלל. שהוא לא שייך לכאן ולעכשיו, הוא שייך לצד השני, הוא שייך לתת המודע, הוא שייך אל ההשראה והמוזה, הוא שייך לדמיון והתעתוע, הוא שייך אל הרוחניות ואל אלוהים. היקום,
העולם, החיבור המאוד מאוד עמוק הזה לפשטות של הדברים ולאחדות של הדברים. אהבתי את הביטוי של קייפאצ'ה, שקרא לנפטוניות שאני מדבר עליה עכשיו, כאהבה. נפטון הוא גם אהבה לשלם. אבל האהבה הזאת היא אהבה מאוד נאיבית. יש משהו בזמן הזה שיכול לגרום לנו לחשוב שאם אנחנו נהיה טובים, אנחנו יכולים להימנע מסבל. ואז כשהמציאות טופחת על פנינו במקרה הטוב, אבל סותרת לפנינו במקרה הטיפה פחות טוב, אנחנו פגועים עד עמקי נשמתנו, ואנחנו לא מבינים איך זה שאלוהים בגד בנו ככה, או שהטבע בגד בנו ככה, או שהיקום או החיים בגדו בנו ככה. בלי להבין שזה אנחנו שצריכים להתבגר, שזה אנחנו שצריכים להתיישר. ויש אספקטים שהם גם נפטונים וגם שבתאיים בשבוע הזה. יש משהו שאומר שהמחשבות שלנו צריכות דווקא להתחבר אל המטאפיזי ואל הרוחני, אל החלומות שלנו. רק לוודא שהם לא תעתועים, אוקיי? ולקחת מהלכים פה על פני כדור הארץ עם המרקורי שלנו, כדי להביא את החלומות וההשראה שלנו, נפטון, לכדי מימוש. מצד שני, בכל מה שקשור לערך העצמי שלנו ולערך שאנחנו מקבלים ממערכות יחסים ומהעבודה שלנו, ונוס עושה חתיכת סיבוב השבוע. והיא עוברת בעצם צמידות עם שני כוכבים מניאקים, גם שבתאי וגם פלוטו. זה זמן מאוד קריטי במערכות יחסים, גם במערכת יחסים שלכם עם עצמכם, גם במערכת יחסים שלכם עם הסביבה, בעבודה. אנחנו צריכים להיות מאוד אחראים ומאוד אותנטיים עכשיו, ולהיזהר משתלטנות ומדרמה ומאגו מניאקיות, שהרבה פעמים יכולה דווקא להיות מובלת מחוסר ביטחון, לא מביטחון, מניסיון אולי לקפר, או לא להראות חולשה. ובעצם טוב נעשה אם נהיה רכים יותר, טוב נעשה אם נחשוב על הרמוניה בזמן המאוד שופט ומאוד מהפכני הזה שיש עכשיו. אם אנחנו לא נזהר, הזמן הזה יכול לשנות דברים במערכות היחסים שלנו, גם עם העבודה, גם עם הסביבה וגם עם היקירים לנו. ודברים שקורים עכשיו יש להם איכות אסטרטגית. דברים יכולים להגיע לסוף, דברים חדשים יכולים להתחיל, דברים יכולים להשתנות. באופן כללי השינויים האלה הם שינויים גדולים, הם שינויים עוצמתיים והם שינויים, כשאני אומר גדולים אני מתכוון שיש להם השפעה ארוכת טווח. שיש להם השפעה עמוקה על, על הדברים. זה הזמן שכולנו צריכים להביט עמוק פנימה, ולהבין איפה אנחנו יכולים לפעול בעוצמה גדולה יותר, באחריות גדולה יותר, בבגרות גדולה יותר, עם עצמנו ועם בני הזוג או בנות הזוג שלנו. המערכות היחסים שלנו נמדדות ונשפטות כרגע. עוברות סוג של מבחן. אם הן מחזיקות מים, הן עומדות להתחזק בעקבות הזמן הזה, ואולי גם לעבור מטמורפוזיה. אם הן לא מחזיקות מים, הן עלולות להתקלף ולמות. אז לשים לב השבוע בעניינים האלה, גם עם עבודה. בוא נראה מה עוד. שמש עוברת לדגים, אמרנו שוונוס נצמדת לשבתאי, היא עומדת גם במשושה לנפטון באותו הזמן, מרקורי נצמד לנפטון, מלא אספקטים נפטונים, ומרקורי במשושה לשבתאי, ושבתאיים. מרקורי הולך לעמוד בסוף השבוע במרובה ליופיטר, תשימו לב לקראת סוף השבוע שמתקרב, מה אתם אומרים וכמה אתם אומרים? כי אפשר להגיד יותר מדי, גם כמותית וגם איכותית. תהיו דיסקטים ומלאי טקט, כי אנחנו, יש לנו נטייה בזמן הזה להיות פחות כאלה.
ואז בסוף השבוע, ממש בשבת, ונוס נצמדת לפלוטו. אחלה זמן לסקס ואינטימיות. אחלה זמן להרפתקאות מיניות. אבל תיזהרו לא לשרוט את עצמכם ואחרים בדרך. כלומר, יש פה זמן שיכול להיות גם מאוד אינטנסיבי וטרנספורמטיבי. ושאנחנו צריכים להיזהר לא לעשות בו הרים מאחברים במערכות היחסים שלנו. נכון, ג'ורג'יה? בכלל, השבת שתבוא, ה-23 לחודש, היא עוצמתית ומאתגרת. אבל בואו נראה ככה מה עוד יש לנו לאורך השבוע ואיך זה נופל לאורך השבוע. אז ה-16 לחודש, שבת, בערב לא להיות שופטים מדי. אנחנו מגיעים למשושה יפה של ונוס ונפטון ביום ראשון, זה זמן מאוד רומנטי. זה זמן מצוין להשקיע במערכות יחסים בצד העדין והנחמד שלהם. לא הספקתם בוולנטיינס, בבקשה, קחו לכם את סוף השבוע. יום שני, אנרגיות חזקות, דווקא במערכות יחסים יותר להיזהר, כי ונוס נצמדת לשבתאי. קירון נכנס חזרה לטלה. הפעם באופן מלא, ואני לא חושב שהוא יחזור יותר לדגים, לפחות לא בזמן הקרוב. אנחנו כולנו יכולים להביא את הכאב קצת הביתה. משהו שהיה מאוד מאומם הופך להיות מאוד ברור. ואנחנו יודעים שזה בידיים שלנו לרפות ולשנות את זה, גם להכיר במגבלות שלנו. להכיר במגבלות שלנו ובמה אנחנו לא יכולים לעשות. 19 לחודש, סופרמון בשמיים, ב-0 מעלות בתולה, ו-42 דקות אם אני לא טועה. יום עם המון אנרגיות, השמש עוברת בו לדגים, הירח במשולש ליופיטר ומאדים, ואורנוס אמרנו. יכול להיות יום שמרגיש כמו גל אנרגטי. רוב הסיכויים שאנחנו מאוד נהנה ממנו. אבל בבקשה לא להיות, להבין שיש המון רגשות באוויר. ולא לשחק לידיים של זה. יום רביעי, גם בסך הכל אנרגיות טובות קצת מבולבלות. קצת לא שייכות למוח השמאלי, אבל בסך הכל יום מצוין. יום טוב לעסקים, יום טוב לחתימה על הסכמים, דווקא בגלל האופטימיות שיש בו וההרמוניה שיש בו. כי דברים יכולים להסתדר, אנשים יכולים להיות יותר נחמדים. גם חמישי, בסך הכל יום מצוין, רק בבקשה לא לאכול ולשתות יותר מדי בחמישי, כי יש לנו חשק כזה הרבה פעמים, דווקא מתוך מקומות פגועים ולא מרוצים. להיזהר גם לא להעיר משהו מגיל לאנשים אחרים. ביום שישי אמרנו להיות דיסקרטים ולהיות מלאי טקט, וביום שבת להרגיע, כי אנחנו יכולים קצת לצאת מהכלים, להיות לא רגועים בעצמנו, ולכן להעביר את חוסר הרוגע הרגשי הזה או חוסר הביטחון הרגשי הזה או העצבים גם אל אנשים בסביבתנו, ושינויים יכולים להתרחש ביום הזה, שינויים שיהיה להם משמעות ארוכת טווח, שהם יהיו אינטנסיביים או קיצוניים מדי. אז לשים לזה מאוד לב, בערב כבר נרגע. כמובן, מי שרוצה או רוצים ייעוץ אישי, או להצטרף לשיעורים, להצטרף לקבוצות, לומר לי. ובינתיים, שיהיה לכם שבוע מצוין, בשמי ובשם ג'ורג'יה, להתראות.